שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של הספינרים, כאן בערוץ כנסת. והשבוע, האם צילום משותף של אדם עם חשודים בתמיכה בטרור או בביצוע פשע מצדיק האשמות בפגיעה בביטחון המדינה? מיד ננתח לעומק את הסוגיה הזאת, וגם נארח באולפן את יועצי התקשורת של השר נחמן שי ממפלגת העבודה וחבר הכנסת אופיר אקוניס מהליכוד, ונדבר איתם על הסערות והמשברים הנוכחיים בממשלה ובאופוזיציה, ולא חסרים כאלה. אז בואו ננסה להבין יחד את כל מה שקורה מאחורי הקלעים. הספינרים, אנחנו מתחילים. מי היה מאמין? מחדל ביטחוני שאין כמותו, תומכת טרור בקודש הקודשים של הכנסת, בוועדת החוץ והביטחון, חשופה לסודות ביטחוניים של מדינת ישראל. בשבוע שעבר סערה הארץ בקטן כזה, בגלל סיפור מדאיג ומקומם על העוזרת הפרלמנטרית של חבר הכנסת רם בן ברק, סגן ראש המוסד לשעבר, וכיום יושב ראש ועדת החוץ והביטחון של הכנסת. אתר האינטרנט הקול היהודי חשף כי העוזרת הפרלמנטרית, עורכת הדין ליניר אבו עזז, הצטלמה במסגרת קורס פרטי שעברה עם שייכים תומכי טרור. בפרסום נטען כי, ציטוט, ליניר השתתפה בקורס והצטלמה עם שייכים מסיתים בכירים ותומכי טרור, כשאחד מהם תמך בפיגועי התאבדות, ורק השבוע נחקר במשטרה. האמת? סיפור מקומם. יועצת של יושב ראש ועדת החוץ והביטחון בתמונה משותפת עם תומכי טרור? המסקנות לא יחרו לבוא. ליניר תומכת טרור, היא נחשפה למידע ביטחוני רגיש, ורם בן ברק מפקיר את ביטחון המדינה ומעסיק אנשים שעוינים את מדינת ישראל. ראשית, ראוי לעסוק בנושא ולבקר את היועצת על התמונה שלה עם אותו מסית. אבל גם ראוי לשאול שאלות ולבדוק את הסיפור. האם ידע היועצת מי עמד לידה? האם הצטלמה איתו ביודעין או באקראי? והאם כל תמונה של אדם מסוים ליד פושע או תומך טרור מעידה בהכרח על עמדותיו של האיש? כאשר שומעים את הגרסאות של היועצת ושל רם בן ברק, מתקבלת תמונה אחרת, אבל היא חלוטין לא משתקפת בדיווחים, בפרסומים ובציוצים ההיסטריים של פוליטיקאים ועיתונאים. עורכת הדין ליניר אבו עזז טענה כי בזמן הפגישה ולאחר מכן, בזמן הצילום, לא ידעתי על הדברים המיוחסים להם. לא חייבים לקבל את גרסתה, אבל האם יש איזה בדל ראיה כי היא תומכת טרור או עוינת את המדינה? אפשר לתקוף את רם בן ברק עד מחר, אבל לא ניתן להאשים אותו, סגן ראש המוסד לשעבר, כי הוא שותף לפגיעה בביטחון המדינה. בשיחה עם שרון גל בחדשות 13, הפריך את הטענה כי היועצת הפרלמנטרית שלו קשורה בכלל לוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. תענה על 2-3 שאלות. שאני רק אגיד לך ככה. אין שום קשר בין היועצת הפרלמנטרית שלי לבין הוועדה לחוץ וביטחון. שום קשר. יש הפרדה מלאה. יש קיר זכוכית בין שני התחומים האלה. היא עוזרת פרלמנטרית שלי לענייני חקיקה, היא באה איתי. יש לי צוות מקצועי לוועדה, היא לא שותפה לשום דיון, היא לא משתתפת בדיונים, לא כלום. אבל היא בלשכה, יש לה גישה למחשב שלך, יש לה גישה לקוד, הייתי חבר כנסת, אני יודע איך הדברים עובדים שם. אין לה שום גישה לשום מחשב של ועדת חוץ וביטחון. שום גישה. מה, אין חומרים במחשב הכנסת שקשורים גם בוועדה? אין הפרדה מלאה הרי. ברור שיש לי מחשב נפרד, זו שאלה. שאלה מתבקשת. יש חדרים נפרדים, יש הכל נפרד. חדרים נפרדים, מחיצה מזכוכית. למען הסר כל ספק, צייץ בן ברק בטוויטר לאחר הפרסום הידיעה. הקפאתי הערב את פעילותה של עורכת הדין ליניר אבו עזז בצוות לשכתי, עד לחזרתי מביקור בחול, בחזרתי ארצה אבצע בירור מעמיק מול עורכת הדין אבו עזז ומול גורמים נוספים בדבר שאלות שעלו בנוגע להתנהלותה, אקבל את מסקנותיי בהתאם. כי יושב ראש ועדת חוץ והביטחון העמיד תמיד את נס ביטחון המדינה לפני כל שיקול אחר. שלא תטעו, בן ברק לא מודה כאן באשמה, אבל מבקש לבדוק האם נעשו טעויות בהתנהלות לשכתו כדי להפיק לקחים. להמשך, העובדות לא תמיד חשובות בשיח הפוליטי הישראלי. ציוצים ופוסטים מכתיבים סדר יום על חשבון האמת העיתונאית והעובדות. קחו לדוגמה את חבר הציונות הדתית איתמר בן גביר, שעוד לפני שהסיפור נבדק דרש לפטר את היועצת. ציטוט, בקואליציה לא רק יושבים עם תומכי טרור, אלא גם מעסיקים את חבריהם, כותב בן גביר. מדובר בשערוריה, כשיועצת יושב ראש הוועדה, החשופים לחומרים מסווגים, רגישים וביטחוניים, מתרועת עם תומכי טרור. היא מסכנת את ביטחון המדינה, כך בן גביר. האירוניה מתה מצחוק. זה לא אותו בן גביר שתלה תמונה של הרוצח ברוך גולדשטיין בסלון ביתו?
עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחברי הפאנל שלנו, יותם דביר, יועץ של השר נחמן שי ממפלגת העבודה, ושלום גם ליוסי ג'יבלי, יועץ התקשורת של השר לשעבר, אופיר אקוניס מהליכוד, תודה שהצטרפתם אלינו. ראינו עכשיו את הסיפור על אותה יועצת של רם בן ברק, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון של הכנסת. האם תקשורתית אין פה איזשהו עוול, כשאנחנו מציגים סיפור שהוא לא ממש אפוי, לא ממש ברור, ולא ממש מכירים את הפרטים, ואנחנו רוצים גורלות יותם? חד משמעית. יש פה סיפור שעוד לפני שאנחנו יודעים פרט אחד, פרט לכותרת, שאנחנו גם לא בטוחים מי הביא את אותה כותרת, יצא למרחב הציבורי, לאותו מרחב קיברנטי, אותם רשתות חברתיות, שבעצם מייצר זירה נפרדת, חיצונית, ובלתי נשלטת של סיפור, שהוא יכול להיות בכלל סיפור שונה מהאמת, זה בוודאי, ומהנקודת ההתחלה. ובוודאי, הדבר הזה יצר גם את ההשעיה של אותה יועצת, ואחרי זה יש לך את הסיפור הזה שזה ממשיך ומתגלגל. הנה, אנחנו כבר שבוע אחרי ההתפוצצות של הפרשה, ואנחנו עדיין עוסקים בזה. אז תראה, יוסי, תראה, זה סיפור של אתר אינטרנט שנקרא הקול היהודי, אבל זה כמובן מיד חדר גם למיינסטרים של התקשורת, לערוצי החדשות, לעיתונים. אתה חושב ש... יש פה, נגרם פה איזשהו עוול בטיפול התקשורתי בסיפור הזה, או שיש לך סיפור, יש לך תמונה, היא, כמו שאומרים, שווה יותר מאלף מילים. תראה, גם התמונה שווה יותר מאלף מילים. זה לא חדש שסיפור ברשתות לפעמים מקבל חוסר פרופורציה. העניין עוד עדיין באיזשהו תהליך של בדיקה, גם רן בן ברק הבטיח שהוא יבדוק. על פניו, אני, כאדם ששומע על זה, אז זה כן מעורר פה איזה סימני שאלה. איך מישהי שמצטלמת עם אנשים שתומכים בטרור, עובדת בוועדה כל כך רגישה. היא יכולה לעבוד, זכותה לעבוד, לא אומרים פה שלא, אבל הוועדה... אבל אתה יודע, הזאת... יכול להיות, אתה יודע, אפילו ברמה הכי בסיסית, לא נעשה להנחות, אבל נגיד, שאפילו לא ידעה שאותו שייך, אותם שייכים, יש להם איזו מעורבות או תמיכה בטרור. אין בעיה. זאת אומרת, אף אחד מהם לא הורשע, אף אחד לא יושב בכלא, זו טענה שהם הביאו תמיכה... קודם כל, האחד שנחקר כמה ימים אחרי הסיפור הזה, והם כן ידועים בדברים שלנו, אבל יכול להיות שהיא לא יודע, אבל שוב, על כולנו יש חובת אחריות לדעת עם מי אנחנו מצטלמים ומה אנחנו מעלים לרשתות, גם כשאנחנו עובדים אצל נבחרי ציבור, כמו שדורשים את זה מנבחרי ציבור, והיא הייתה צריכה לקחת אחריות על מה שהיא עושה. אני לא אומר שצריך לפטר אותה, צריך לבדוק את הסוגיה ולראות באמת שאין פה בעיה מבחינת ביטחון מידע. אבל זו הנקודה. לא היה לנו את הזמן לבדוק את העובדות, כמו שאתה אומר. הסיפור התחיל, ובעצם המסקנות נגזרו כאשר הסיפור התחיל, הרבה לפני שבדקנו כל פרט. יש לנו איזשהו שביב מידע שנזרק לתוך חלל, ואנחנו כבר קבענו. לא אם אני לא טועה, לא שמענו אותה. לא שמענו אותה. היא סירבה לדבר, הבנתי. היא העבירה תגובה שהיא לא יודע מה מיוחס אותם אנשים. אבל כאשר התגובה... כאשר ביקשו את התגובה, כבר ברשתות חרצנו. אין ספק שברשתות חורצים גורלות מהר מאוד. העניין הוא שברגישות שמתייחסים לנושא הזה, צריך להתייחס לעוד הרבה דברים שעולים ברשתות, וכולם ממהרים ישר... יש לנו הרבה נושאים על סדר היום, הרבה מאוד סערות ופרשיות בשבוע האחרון. בואו נתחיל עם שמעון פרס, נשיא המדינה. מי היה מאמין שחמש שנים אחרי מותו יעלו פתאום עדויות וסימני שאלה לגבי הטרדות מיניות? יותם, אתה איש מפלגת העבודה הרבה מאוד שנים. מה היית מציע למפלגה, לדוברי מפלגת העבודה, להגיד בעניין הזה של שמעון פרס, כי יש ביקורת על שתיקת חברי וחברות מפלגת העבודה? שמעון פרס לא איתנו, ולכן אני לא יודע כמה אנחנו יכולים לתת תשובות או להתעסק באותו סיפור. ככלל, אנחנו מאמינים למתלוננות. כאילו, אין שום אדם, לא משנה כמה מעשיו גדולים וכמה משמעותיים לבניין הארץ ולחברה הישראלית, שמצדיק התנהגות ותקיפה ופגיעה בנשים. אבל זה ברמה התקשורתית, ולכן... זה סיפור שמביך? אין לי גם את הכלים לבדוק אם הסיפור הזה הספציפי הוא נכון או לא נכון. ולכן, שוב, שמעון פרס לא איתנו, ואני לא יכול לסנגר או להדוף, או אני לא יכול לטפל בסוגיה. ככלל,
אני יכול להגיד שאין שום אדם, לא משנה מי, שהמעמד שלו מצדיק פגיעה בנשים, כן. ובכלל פגיעה. יוסי, עכשיו תראה, יכול להיות שאתה יועץ תקשורת של אופיר אקוניס, תבוא ותגיד לו, הנה, הזדמנות לתקוף את שתיקת השמאל, אולי לתקוף גם את שמעון פרס. אתה כיועץ תקשורת משתמש בזה? רואה בזה סוג של חומר כדי לתקוף את היריבים הפוליטיים? לא, אני חושב שקודם כל הסוגיה הזאת היא נורא בעייתית, כי זה גם בן אדם שלא בחיים, זה בן אדם שלא יכול להגיב, לא יכול לסנגר על עצמו, לתת. זה אותו דבר עם גנדי, זה אנשים שהם לא בני החיים, ואחרי זה הסיפורים יוצאים. אני אישית חושב שבסיטואציות כאלה, אפשר לתת את הדוגמה של מה שהיה עם שר המודיעין, אלעזר שטרן, לפני שעה, עם כל הסיפורים, אני לדוגמה חשבתי שצריך, כאילו יותר מדי, לא צריך לרקוד על אדם, ולא צריך להוסיף, התקשורת עושה את שלה, גם בנושא פרס, התקשורת עושה את שלה, ומדברת, ומספרת. אז אתה דווקא בעניין הזה אומר לבוס שלך, אופיר אקוניס, לא להגיב? לא, כל עוד זה לא משהו שנוגע. אם שואלים אותך, כמובן שאתה מגיב, אבל יש נושאים שאתה מתכונן לרעיון, שאתה אומר, תעלה אותם. אז אלה נושאים שאין מה להעלות אותם, זה נושאים שזה לרקוד במקרה של אלעזר שטרן על אדם, על הסיפור, ושהוא עוד מתגונן ומגיב. במקרה של פרס זה גם אין מי שיגיב ויתגונן. אז זה מסוג המקרים שעדיף לא לגעת בהם. אוקיי, בוא נדבר באמת על האירוע הפוליטי הממלכתי של השבוע, טקסי הזיכרון לראש הממשלה מנוח יצחק רבין. אני חושב שהכל התחיל בעצם מההחלטה של יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, להיעדר מהטקס הממלכתי בהר הרצל בירושלים. בתוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ כנסת, שוחחנו עם מנהל לשכתו לשעבר שמעון שבס. בואו נשמע את הדברים ואחר כך נמשיך. אני מתבייש שאדם בתפקיד ממלכתי הוא ראש אופוזיציה, אז תפקיד ממלכתי הוא נשמר על ידי השבק, הוא נמצא במעמד, הוא גם רוצה ורצה להיות ראש ממשלה, שהוא בא, לא בא לטקס ממלכתי. אני חושב שהוא מתבייש, הוא מתבייש להגיע, הוא לא אמר סליחה, הוא לא הצטער על דברי ההסתה וההמרדה והשיסוי שהוא השתמש בהם בזמן שהוא היה ראש האופוזיציה בשנות ה-90 המוקדמות. יוסי, אני רוצה להתחיל איתך, הדברים האלה, האירוע הפוליטי, התקשורתי, הציבורי הזה שהיה השבוע בכנסת, ומחוץ לכנסת, אתה חושב שההתנהלות של נתניהו משרתת אותו תקשורתית במחנה שלו? תראה, בהתחלה שראיתי את הידיעה שהוא לא בא, אז חשבתי לעצמי שלמה לעשות את זה, שזה די דבר מיותר. תגיע, תהיה שם, לא צריך את הכותרות האלה, אבל שאתה נזכר אחרי זה, במה שהיה בשנים הקודמות, לעלוב בו בפניו, להטיח בו דברים פוליטיים. אז אתה אומר, אם הוא לא חייב להיות, והוא לא חייב להיות, כי הוא כבר לא ראש ממשלה. 12 שנה, כי ראש ממשלה הוא הגיע שנה אחרי שנה, הקשיב להטפות המוסר, הקשיב לדברים. אבל אתה היית ממליץ לו מה? היית כן ממליץ לו להגיע? אין לי תשובה חד משמעית. כי מצד אחד אתה אומר, כאילו, כמו שאמרתי על ההתחלה, תגיע, תסיים עם זה, אל תתן לזה רעש, אבל שאתה חושב שעוד פעם יעלבו בו, וראית שהוא לא היה עדיין, רמזו עליו, והזכירו בדרכים, לא דרכים, בבסיס שלו זה מעורר סימפתיה כלפיו. במצביע הימני, הליכודי, זה באמת נותן סימפתיה, כי אתה אומר, הנה, משהו עובר, אז הוא לא חייב לעבור, ואנחנו זוכרים גם משנים קודמות, הראו את זה אתמול, את נועה רוטמן, שלקחה איזה סיפור שלא היה, ואמרה, ואז התגלה שזה לא נכון. זאת אומרת, אם אתה לא חייב להיות, אז אולי באמת עדיף לא להגיע. ולגבי שמעון שבס, כאילו, כל השנים הורגש שכאילו, נוכחותו של נתניהו בטקס היא סוג של עול. אז הוא לא מגיע, אז זה גם לא בסדר שהוא לא מגיע. זאת אומרת, זו סיטואציה שאף פעם לא תצא ממנה טוב. כן. יותם, מה אתה חושב? תראה, אני חושב שהוא יצר סיפור. אם הוא היה מגיע, היו את אותם נאומים, הוא לא נדרש לנאום שם. בכל זאת, הוא אדם בתפקיד ממלכתי, רשמי, סמל שלטון. הוא היה מגיע, היו מדברים את אותם נאומים, אולי אפילו רכים יותר לצורך העניין, וזה היה עובר. לבוא ולהגיד, היום הזה הפכתם אותו לכלי ניגוח, ואתה שופך את השמן הרותח הזה וגם מדליק, ואחרי זה לבוא ולהגיד, מה אתם רוצים ממני?
לא, אבל לא אבו שמן רותח. אם הוא היה מתבטא באיזה משהו, הנאום שלו היה מאוד ממלכתי בכנסת, הוא הדגיש את המשותף שלו עם רבין, הוא לא עשה פה איזה משהו, הוא החליט שהוא לא מגיע. זאת אומרת, אם הוא היה אומר איזה משהו, התבטאות נגד, לדוגמה, הנאום של יאיר לפיד, נתניהו בחיים לא יכול לנאום נאום כזה, להאשים חצי עם, שהוא לא דמוקרטי, ושהאור ניצח את החושך, ונאום כזה שמפלג. יש תחושה. אני מגיל צעיר מסתובב עם התחושה שביום רבין אתה מרגיש לא נוח אם אתה ימני. אתה מרגיש לא נוח, אתה מרגיש כאילו מתייגים אותך מגיל מאוד צעיר. וכאילו בשנים האחרונות זה קצת נרגע, ואז עוד פעם עכשיו בשנים האחרונות זה חזר. במקום להדגיש את מה שרבין היה, את הדברים שהם בקונצנזוס, המצבי, שהוא עשה גם הרבה דברים טובים בתור ראש ממשלה, אם אני שם בצד את אוסלו, במקום להדגיש את הדברים האלה, אז הולכים ומדגישים את הפוליטי. אני חושב שאם רבין היה יכול לקום רגע ולהגיד, אז הוא גם למשפחה שלו היה אומר, די, כי, די, מספיק, תרגיעו okay. את הדבר הזה. אני חייב, אין ויכוח, אין ויכוח, אבל אני חייב כאילו לשים את הדבר הזה. אתה בא ואומר, בואו תדברו על היום המאחד. לי זה מאוד קשה שהיום הזה הוא לא יום מאחד, שלא מתאחד סביב הדמות הנהדרת הזאת של רבין, הצבא הראשון שפיקד על הצבא. על מחנית. ראש ממשלה פעמיים, שר ביטחון, האיש שהביא פה שלום, בעיניי גם הנהיג את אחת הממשלות הכי מוצלחות שהיו פה אי פעם, לבוא ולהגיד בואו דברו על זה, ואז אתה נוקט באקט הכי פוליטי שיש ונהדר, במחאה פוליטית מה... כן, אבל אם שנים קודמות לא מטיפים למוסר בטקס, אז יכול להיות שהוא היה כן מגיע בואו נראה קטע של דליה רבין, החליטה אתמול להתראיין בשני ערוצי החדשות 12 ו-13. בשני ערוצים הרעיונות מבחינתה לדעתי היו נוראים, היא לא ענתה לשאלות והתעמתה עם המגישים. בואו נראה דווקא קטע מחדשות 13 עם תמרי שלום. את יודעת שבימין מתחו ביקורת חריפה על הדברים של בנך, של יונתן בן ארצי, שבהחלט כן דיבר פוליטי, והרצח היה פוליטי, ולכן גם הדברים היו פוליטיים. תודה רבה, תודה רבה, אני לא אענה על השאלות האלה. תודה רבה. גם לא להתייחס לדברים שאמר בנך? טוב, הוריד את האוזניה, הפסיק הרעיון באמצע. יותם, אם אתה יועץ התקשורת של דליה רבין, אתה אומר לה פשוט לא ללכת, כי היא תקשורתית, היא לא ממש יודעת איך להתנהל ברעיון הכנה, טלוויזיוני. הכנה לוקה. הכנה לוקה. היו צריכים לסגור, אם היא רוצה לדבר על הנרות בכיכר, ועל הפעילות של מרכז רבין ביום הזיכרון הממלכתי של רבין, היא הייתה צריכה לסגור את זה. אם היה איזושהי שתיקה בשיחת הכנה בין הדובר לבין התחקירן או העורך עם החדשות, אותו דובר היה צריך להגיד, תודה רבה, דליה לא עולה, למנוע את התמונה הזאת. זה טאקל שקורה מאחורי הקלעים? כן, זה מה שקורה. אם יש לך שתיקה, אם אתה דובר ואתה מתאם רעיון עבור המועמד שלך, מי שאתה מלווה אותו, הלקוח שלך, ואתה צריך לסגור את הנושא שיחה עד הסוף, ואם יש לך איזשהו ספק שזה לא יקרה, בדיוק כמו לפי התוכנית שלך, בנושא שרגיש, ואתה יודע שהמועמד שלך רגיש ועומד על הדברים, אל תעלה. כן, יש את האיש ימין, אבל נגיד לצורך העניין, אתה יועץ התקשורת של דליה רבין, אתה גם חושב שזו תקלה? שנבע פה בהכנה מאחורי הקלעים של הרעיונות האלה? גם ההכנה מול החדשות, זאת אומרת, על מה שואלים ומה הנושא, וגם היא עצמה לא רגועה, לא יודע אם... לפעמים לא צריך לעלות לרעיון אם לא חייבים, ונראה פה שאפשר להבין, זה בכל זאת ההזכרה של אבא שלה, וזה יום מסעיר, וגם בכנסת ראית שהם לא היו כזה בנוח עם חלק מהנאומים, אז לא חייב לעלות להתראיין, זאת אומרת, אם אתה לחוץ, ואם אתה מרגיש שאתה לא מוכן לזה, יש פה בעיה, וגם בסוף צריך להגיד, אם אתם מתבטאים פוליטית, אז תיקחו בחשבון שישאלו אתכם פוליטית. זאת אומרת, אי אפשר, זה תפקידה של תקשורת. ואם לא נוח, אז לא עולים להתראיין, אבל אי אפשר לחשוב שהתקשורת לא תשאל, בטח שכאילו זה היה הנושא הכי חם, הדיבור כן. של היום. בואו נתקדם לנושא הבא, ההתנהלות של האופוזיציה במליאת הכנסת, בעיקר בזמן נאומיו של ראש הממשלה נפתלי בנט, זה באמת יחסים שלא נראו פה הרבה מאוד זמן. בואו נראה קטע קצר מהשבוע שעבר, ואז נמשיך להתייחס לזה. בבקשה, אדוני. זה לא תקין. זה לא תקין, שר לא רוצה לעלות. שלוש דקות היושב ראש לוחץ עליו לעלות.
אני קוראת לחברי הקואליציה להצביע נגד החוק שהוצע. החוק שמוצע על ידם אינו נותן מענה לצרכים. תודה. חברי הכנסת, חברי הכנסת. באווירה הזאת לא זו. בושה לכם. אתם חרפה באופן שבו אתם מתנהגים. חברת רוטמן. יושי, אני מחפש פה את חבר הכנסת אופיר אקוניס, אני לא מוצא אותו. אני אגיד לך, יש כמה סגנונות, וכל אחד בוחר את סגנונו. אנחנו חושבים שיותר אפקטיבי ולהעביר את המסרים, ויותר מועיל זה מעל הדוכן, בנאום, כמו שצריך. אתה תמצא אותו לפעמים קורא קריאות ביניים, אבל לא כאיזה משהו, ריטואל שחוזר על עצמו באופן קבוע. המראות האלה של הבושה ושל גם הערות לבנט, הם לא משהו שהתחיל באופוזיציה הזאת. זאת אומרת, הצעקות בושה זה משהו שקיבלנו מהאופוזיציה הקודמת, משנים קודמות, וגם הערות לראש הממשלה. נכון שפתיחת המושב היה קצת משהו, בוא נגיד, חריג. חריג. בהיקף. כן. אבל מה שאנחנו רואים, ההפרעות לבנט, הן לא חריגות בהיקף לאופוזיציה קודמת. לא, אבל לדעתך זה משהו שמועיל לליכוד ברמה התקשורתית ציבורית, או שמשהו שאולי גם יכול להרתיע? אני חושב שיש ציבור שמתחבר לזה יותר, יש ציבור שמתחבר לזה פחות. בגלל זה אנחנו גם רואים את ההבדלים. בסוף הליכוד היא תנועה גדולה ומגוונת, אז אתה רואה את זה גם על... מה, כי מה, כי אופיר אקוניס יותר ממלכתי, או... לא, אני לא חושב שזה עניין של ממלכתיות, זה עניין של סגנון, של איך כל אחד תופס את עצמו. אני חושב שהמשותף לרובם זה, הם יותר ח"כים חדשים, היותר ותיקים, כבר עשו את הדברים האלה. הם צריכים לדעתך את הפרובוקציות האלו לצורך העניין כדי... הם צריכים את זה לחשיפה, כן, כן, אחרת לא תראי אותם. זאת אומרת, יותר קל, אני חושב, להשיג רעיון למי שהיה שר, מי שכבר כמה שנים בכנסת, מאשר למישהו חדש. כי יש היסטוריה ויש יותר עניין ב... יותם, אומר יוסי, ובמידה רבה של צדק, שאתה יודע, ההתנהלות הזאת, שאתם בטח בוודאי מגנים אותה, הייתה גם לאופוזיציה בזמנו, כשבנימין נתניהו היה ראש ממשלה. קודם כל אני רוצה להתחבר לדברים של יוסי. אקוניס במקום אחר. מעמדו... את פרגן יותר מדי, כי אז אתה יכול לעשות לו נזק. אקוניס במקום אחר, עשה תפקידי שר, הוא לא צריך את זה. ולמה אני אומר את זה? אתה רואה שכמו שיוסי אמר, זה בעיקר ח"כים חדשים. היום לצערנו, לשמחתנו, אני לא יודע מה, לח"כים בליכוד אין במות. הם לא נמצאים בוועדות, הם מחרימים. ויש להם, הם כמעט, הם לא שרים בממשלה, אין להם תפקידים, אין להם תפקידים ביצועיים, ובעצם המליאה זה המקום היחיד. לגבי טענות לעבר, תשמע, תמיד בכנסת היו הערות ביניים. אני לא זוכר תיגורות, אני לא זוכר הפגנות במהלך ישיבות מליאה. כן, אבל מבחינת תקשורתית זה מועיל ומזיק. לא, היה את הספרי, אם זוכרים, שיואל חסון מרסס, ושטרות של כסף כביכול שזרקו, ו... אבל אני לא זוכר את ביבי לא משלים נאומים. זה אני... תקנו אותי. לא זוכר את ביבי לא משלים נאומים. לא עומד על הדוכן במשך דקות ארוכות ושותק. אז אתם אומרים, לגבי... אם אני מסכם את הדברים של שניכם בעניין הזה, זה מה שנקרא תרגיל לח"כים מתחילים. כן, זה לקבל חשיפה, זה להישאלו אותם, ככה מכירים אותם גם, ככה מזמינים אותם גם אחרי זה לרעיונות ולדברים, ומתייחסים אליהם, ויש כאלה שאומרים שאין פרסום רע. פרסום הוא פרסום, כל אחד תופס את זה. דקות מסך. תראה, אותם, אני מכיר אותך הרבה שנים, כי יש מפלגת העבודה, באמת, אני לא חושב שהיה לך בית פוליטי אחר, ואני רוצה לשאול אותך, כיועץ לצורך העניין, או כמי שמלווה את המערכת הפוליטית הרבה מאוד שנים, איך אתה יכול היום להגן או לייצג את נפתלי בנט? אתה, אני מייצג, קודם כל, אני לא דובר של נפתלי בנט, ואני לא... כן, אבל באים אליך, אומרים, אתה, אדוני, חבר באותה קואליציה בממשלה, שבה בראשה עומד איש ימין מובהק, נפתלי בנט, שלא היה עולה על דעתכם, לשותפים ל... אני יכול לדבר על הממשלה. והממשלה הזאת, אחרי הרבה מאוד זמן, לא עובדת. כאילו, היא עובדת, לא עובדת. זאת אומרת, קודם כל, אנחנו הולכים להעביר תקציב, בתקווה. בממשלה, תקציב עבר. ואני יכול להגיד שנפתלי בנט מוביל את הדבר הזה בשום שכל, באחריות, מתוך גישה של אחדות ולקבץ קבוצה אחת שמשיגה את המטרות שלה. באו לפה כדי לעבוד. ולכן אני לא שותף לרעיונות ולאידיאולוגיה של נפתלי בנט או של ימינה, אבל כקבוצה שעובדת, וזו קואליציה שבנויה על... כל קצוות, זה, אני לא זוכר, ערבים וימין, מהערבים ועד הימין, אני חושב שהוא מנווט את זה בצורה די טובה.
אוקיי. אני רוצה לדבר איתכם על המיקומן של הרשתות החברתיות בשיח התקשורתי שלכם כיועצים, כיועצי תקשורת. יוסי, בוא נראה קטע של חבר הכנסת אופיר אקוניס מתוך האינסטגרם, מפרגן אפילו לערוץ הכנסת, בוא נראה. מחממים נועים, מחר מתחיל כנס החורף של הכנסת, בואו לכם. עוד פעם ערוץ הכנסת, תעבירו עכשיו. טוב, הוא עושה פה פרומו לקראת ראיון בערוץ הכנסת, ואני רוצה לשאול אותך, האם, כמה הנוכחות של צורך העניין של אופיר אקוניס היא חזקה, היא גדולה ברשתות החברתיות, והאם זה לא מוזיל קצת את השיח התקשורתי? לא, יש לנו שתי פלטפורמות שאנחנו עובדים בהן, זה אחד פייסבוק, והשנייה זה אינסטגרם. הפייסבוק זה הדברים היותר רשמיים, היותר הנאומים שלו מהמליאה, הרעיונות שהוא עושה. באינסטגרם הוא מעלה דברים מחיי היומיום שלו, דברים משפחתיים, דברים אישיים, מאחורי הקלעים של העבודה. משהו שפעם בעבר לא היו עושים, היום אתה רואה את זה כחלק מתפקידו של פוליטיקאי, גם לחשוף את חייו הפרטיים, לשתף, להראות את הפנים האחרות שלו. זה מאוד נוגע באנשים. אני יכול להגיד לך שהרבה אנשים, אנחנו מצליחים לצרף אותם לתמיכה, להצטרף לליכוד דרך האינסטגרם, כי הם מרגישים מאוד אישי. אופיר הוא גם עונה בעצמו להודעות בפייסבוק, באינסטגרם, הוא מדבר, אני בקטע הזה של ההודעות לא נוגע. זה לא הסטודנט שכתב בטעות את מה ש... בהודעות הוא מדבר והוא כותב, ויש לו קשר אישי מול האנשים, וזה עובד, כי באמת, בפייסבוק אנחנו מקדמים דברים ועושים דברים בתשלום, האינסטגרם שלו הוא מאוד מאוד אותנטי, זאת אומרת, אף פעם לא היה בו מימון, אנחנו כבר עוד מעט על 14,000 עוקבים שלו פוליטיקאי, זה מספר גבוה מאוד, ואנשים אוהבים את הצד האחר, את המקום. כן, ראינו גם את הטיקטוקים המפורסמים אולי של הטיקטוקן של הממשלה, בני גנץ. יותם, בוא נעשה רגע של נוסטלגיה. אתה הרי עובד עם פוליטיקאי שהוא בא מעולם הדוברות, היה דובר צה"ל, ידוע כמובן במלחמת המפרץ הראשונה בשנת 1991. בואו נזכר ביחד. איך תתבצע החלוקה? החלוקה תתחיל השבוע כבר בכך שערכות מגן יועברו ממחסנים אל נקודות החלוקה בכל הארץ. בשבוע הבא, כפי שנמסר זה עתה על ידי גוני, בשלושה יישובים, בצפון, במרכז ובדרום, תהיה חלוקה ניסיונית, נבחון איך השיטה עובדת, ובשבוע שלאחר מכן, שמתחיל ב-15 לחודש, יתחילו לחלק ערכות מגן על פי הודעות המוקדמות שנשלחות בימים האלה, ואני יודע שהיום כבר יש אזרחים בישראל שקיבלו הודעה מוקדמת לקראת החלוקה. איך תדבר? אני זוכר את נחמן שי כדובר צה"ל, כי הייתי חייל, בעיקר בזכות השטום מים אחרי כל האזעקות שהיו מכיוון, הטילים שנורה לישראל מכיוון עיראק. יש בכלל משהו שאתה יכול לתרום לו בשיח הזה התקשורתי-ציבורי, או שהוא כבר מאסטר בעניין הזה, והוא לא צריך כל כך את היועצים שלו? נחמן, אני לא חושב שיש הרבה אנשים חיים עם, בישראל עם כזה ניסיון, גם ציבורי, גם תקשורתי, ובכל זאת, תמיד יש להעיר את, את אותה סיטואציה מה... לא, אולי רשתות חברתיות שלא היו קיימות כמובן אז, נחמן אתה צריך לדחוף אותו עכשיו לזה. נחמן מצוי ברשתות החברתיות. כן, מצוי? כן, כן, מכיר ויודע ונמצא וקורא ושואב את, את המידע וחשוף אליו. אבל התמונות האלה, הסרטון הזה, מתחבר לתקופה הזאת בכל כך הרבה אספקטים. אם אנחנו לוקחים את הקורונה והדברים האלה, ושאז היה לך מונופול על המידע אל מול רשתות חברתיות היום של מידע פרוץ, כן. וכל אחד עם טלפון ביד. אוקיי. אנחנו חברים חייבים לסיים. אני רוצה להודות לכם, יותם דביר, יועץ של השר נחמן שי, ויוסי ג'יבלי, יועץ התקשורת של חבר הכנסת אופיר אקוניס. זהו זה, אנחנו סיימנו את תוכניתנו הספינרים. אנחנו נתראה כאן גם שוב בשבוע הבא עם עוד תוכנית של הספינרים. המשך יום טוב ולהתראות.